בו בבסרה דף ט"ז. אנחנו מתחילים בעמוד הקודם, שורות הרחבות למטה. ויהי היום, ויבואו בני האלוהים להתייצב על השם. ויבוא גם השטן בתוכם. ויאמר השם אל השטן, מאין תבוא? ויען השטן וגומר. מבאר את הגמרא. אמר לפניו ריבונו של עולם, שטתי בכל העולם כולו. ולא מצאתי נאמן כעבדך אברהם, שאמרת לו, קום התהלך בארץ לאורכה ולרוחבה, כי לך אתננה. ואפילו אחרי שהוא ידע שהארץ שלו, בשעה שלו מצא מקום לקבור את שרה, עד שקנה ב-400 שקל כסף, לא יראה רחם מידותיך. איך לומדים את זה? כי כתוב שהשטן בא משוט בארץ ומתהלך בה. ויאמר השם אל השטן, שמת לבך אל עבדי איוב, כן, כמה הוא בארץ? אמר רבי יוחנן, גדול הנאמר באיוב יותר ממה שנאמר באברהם. דהילו באברהם כתיב, כי אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. ובאיוב כתיב, אשתם וישר ירא אלוקים בשר מרע. מה הכוונה בשר מרע? אמר רבה בבר שמואל, איוב וטרן בממונו היה. מנהגו של עולם נותן חצי פרוטה לחנווני. אדם שחייב לחבר שלו חצי פרוטה, הולכים לחנווני, קולים בזה איזה כיכר לחם ונותן לו חצי כיכר. זאת אומרת, הוא רוצה את העודף. איוב ויתרה משלו. זה נקרא סור מרע. אולי זה קשור למה שהגמרא אמרה בבוב מציא, שאדם שמקפיד על המטבע, שהוא יהיה משקל מלא, ולא יהיה שחוק קצת, זה נקרא עין רעה, נפש רעה, ככה הגמרא אמרה. ויען השטן את השם ויאמר, אחינם ירא איוב אלוקים, הלא אתה סחת בעדו ובעד ביתו. ומעשה ידיו ברכת. שאת אמרה, מה עם מעשה ידיו ברכת? אמר רב שמואל מר אביצר כל הנוטל פרוטה מאיוב יתברך. מהי הוא מקנה הוא פרץ בארץ? אמר רב יוסי והבחנין, למקנה הוא של איוב פרצו גדירו של עולם. הם עשו ההפך מהנורמלי. מנהגו של עולם זאבים הורגים העיזים. מקנה הוא של איוב, עיזים הורגים את הזאבים. ממשיכה הגמרא, ואולם שלח נא ידך וגע בכל אשר לו, אם לא על פניך יברכך. ויאמר השם אל השטן, הנה כל אשר לא בידיך, רק אליו אל תשלח ידך. ויהי היום ובניו ובנותיו אוכלים ושותים יין בבית אחיהם הבכור, ומלאך בא אל איוב ויאמר. הבקר היו חורשות, ואז נפלה עליהם מכת שבא ותיקחם. מה היה בקר היו חורשות והתונות רואות על ידיהם? זאת אומרת, שתוך כדי שהבקר חרשו מיד כבר היה גודל, והתונות היו יכולות לאכול. אמר רב יוחנן מלמד שהתאימו הקדוש ברוך הוא לאיוב מעין העולם הבא. של העולם הבא כתוב, רש"י מביא את הפסוק בירמיהו, הרע ויולדת יחדיו. שהגמרא בשבת אומרת שההיריון והלידה יהיה ביום אחד. עוד זה מדבר וזה בא ויאמר, אש האלוקים שרפה את הצאן. עוד זה מדבר וזה בא ויאמר, כסדים שמו שלושה ראשים והפשיטו על הגמלים והיקחו. עוד זה מדבר, מלאך רביעי וזה בא ויאמר, בניך ובנותיך אוכלים ושותים יין בבית אחיהם הבכור, והנה רוח גדולה באה מעבר המדבר, ויגע בארבע פינות הבית, ויפול על הנערים. יש דיון בעמוד ב', אמר שור, האם הנערים כאן, הכוונה שהבנים של איוב מתו, או הנערים הכוונה המשרתים, כמו שכתוב לפני כן, בכל המקומות. יש צד כזה, ככה אמר שור אומר, אולי נזכיר את זה בעמוד ב'. ויקם איוב, ויקרא את מעילו, ויגז את ראשו, ויאמר, ארום יצאתי מבטן אמי, וארום אשוב שמה, השם נתן, השם לקח, ישם השם מבורך. בכל זאת, לא חטא איוב, ולא נתן תפלא לאלוקים. ויהי היום, ויבואו בני אלוקים להתייצב על השם, ויאמר השם אל השטן, אי מזה תבוא, ויען השטן את השם, ויאמר משוט בארץ ומתהלך בה. אמר לפניו, ריבונו של עולם, שטתי בכל העולם, ולא מצאתי כעבדך אברהם, שאמרת לו, קום יתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה, כי לך אתננה. ובשעה שביקש לקבור שרה, לא מצא מקום לקוברה, ולא ירא רחם מידותיך. ויאמר השם אל השטן, השמת לבך על עבדי איוב כן כמוהו בארץ, ועודנו מחזיק בטומאתו, ותסיתני בו לבלעו חינם. ותסיתני. אמר רבי יוחנן, אלמלא מקרא כתוב אי אפשר לאומרו, כי אדם שמסיתים אותו, וניסת. ומתנית תתנה על השטן ככה, יורד ומטעה, ועולה ומרגיז, נוטל רשות, ונוטל נשמה. ויען השטן את השם, ויאמר, אור בעדו וכל אשר לאיש ייתן מעד נפשו. מתח. הוא חושב שזה מגיע לו בגלל החטאים שלו, אבל כל עוד שהוא לא נגעת בו, זה בסדר. אולם, שלח נא ידך וגע אל עצמו ואל בשרו, אם לא אל פניך יברכך. ויאמר השם אל השטן, אינו בידיך. אך את נפשו שמו, שלא ימות.
ויצא השטן מאת פני השם, ויך את איוב וגומר. אמר רבי יצרו, קשה צערו של שטן יותר משל איוב. התפקיד של השטן פה היה מאוד סותר, היה פה פרדוקס. משל העבד שאמר לו רבו, שבור חבית ושמור את יינה. שבור את החבית ותיזהר שהיין לא יישפך. אז כך גם פה השטן, כל המגמה שלו, כל התפקיד שלו, זה החיסרון, זה אבדון. אז מה עכשיו הוא צריך לעשות? לא לאבד את איוב, שישאר חי. אומר איש לוקיש, הוא שטן, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות. הוא שטן דכתיב היצא השטן מפני השם. הוא יצר הרע דכתיב על היצר הרע רק כל היום. הוא כתיב אחר, רק אליו אל תשלח ידיך, זה רק רק. הוא מלאך המוות דכתיב, אך את נפשו שמור. מה קשור אליו? סימן אלמה בדידי קיימן. זה שאמרנו, יורד ומטעה איזה שטן, עולה ומרגיז, סליחה, יורד ומטעה איזה יצר הרע, עולה ומרגיז איזה השטן, נותן רשות ונותן לשם, זה מלאך המוות. אמר רב לייב, שטן הוא פנינה לשם שמיים נתכוונו. היינו כדי לגרום, להחזיר את הרע לטוב. שטן, כיוון דחזה לקדוש ברוך הוא, דנתי דעתי בתר איוב, אמר חס ושלום, מין של רחימות לאברום. הוא התחיל לדאוג לאברהם, שבעצם אברהם עמד בעשרה ניסיונות, התברר שתוכו כברו הוא צדיק מפנימיותו, הוא רצה לברר שאיוב לא. פנינה דכתיב כי הסתה צרתה גם כעס בעבור הרימה, שהיא הכעיסה את חנה צרתה בעבור שהיא תתרעם ותלך ותתפלל ותצעק לשם שיהיה לבלד. דרשה רבה אחר ביעקב בפפוניה, את הסתה נשקה לקרעי, נשק לו את הרגליו. אומרת הגמרא בכל זאת, לא חטא איוב בשפתיו. אמר רובה בשפתיו לא חטא וליבו חטא. מייקה אמר, ארץ ניתנה ביד רשע, פני שופטיה יחסה. אם לא, איפה מיהו? מה פירוש? אמר רובה ביקש איוב להפוך קערה על פיה. אומר רשי שחירף וגידף. כאילו ארץ ניתנה ביד רשע, ביד השטן. בני שופטיה יחסה, כאילו הקדוש ברוך הוא לא רואה. אמר לאביי אלו, דיבר איוב אלא כנגד השטן. וזה כמחלוקת תנאים. ארץ ניתנה ביד רשע, רב לזר אומר, ביקש איוב להפוך קערה על פיה. אמר לו רבי יהושע, לא דיבר איוב אלא כלפי שטן. כתוב באיוב פרק י', על דעתך, כי לא הרשע, ואין מידך מציל. מה זאת אומרת? אומר רוב וביקש איוב לפתור את כל העולם כולו מן הדין. זאת אומרת, מה הוא רוצה לומר? שהקדוש ברוך הוא קובע כבר שהבן אדם יהיה רשע. על דעתך, כי לא הרשע. אתה מחליט ורוצה אם אני לא הרשע או אם אני כן הרשע. אמר לפניו ריבונו של עולם, ברת השור פרסותיו סדוקות. היינו שהוא כשר, יש לו סימן טהרה. ברת החמור פרסותיו קלוטות, יש לו סימן טומאה. ברת הגן עדן, ברת הגיהנום. ברת הצדיקים, ברת הרשעים. מי מעכב על ידך? כביכול, אתה קובע מי יהיה מה. מה אדרו לי חברי די איוב? אף אתה תפר עירה ותגרע שיחה לפני אל. אתה מפר את העירה, כאילו אתה אומר אין בחירה. ברא הקדוש ברוך הוא יצר הרע, אתה צודק. אבל יש פתרון, ברא לו תורה תבלי. דור אשרו ומאי דכתיב באיוב, ברכת אויב, סליחה, ברכת עובד עליי תבוא. ולב אלמנה ארני, כך אמר איוב על עצמו. מה הוא התכוון? ברכת עובד עליי תבוא, מלמד שהיה גוזל שדה מיתומים. משביחה או מחזירה להם. אז הברכה של זה שחשב שאני מאבד אותו, בסוף בירך אותו. ולב אלמנה ארני, כל יחד אהב אלמנה, דלא אבו נסבלה, שלא רצו להתחתן איתה, ואזיל שד ישמי אילויה. היה שם עליה את שמו, או שהיה מפרסם שאיזה קרובת משפחה שלו, או שהוא היה מתעניין בה, וממילא ואבו אתו נסבלה. לו שכל ישקל כעסי והבתי במוזניים יישאו יחד. אמר רב אפרה לפומי די איוב. חברותה כלפי ישמעיה, אמר הוא מדבר לפני השכינה כמו אדם שמתווכח עם חבר שלו, בואו נשקול במוזניים מי חייב לחבר שלו. פסוק הבא, לו יש בינינו מוכיח, ישת ידו על שנינו. הפסוק כתוב, לא יש בינינו מוכיח. אמר רב אפרה לפומי די איוב, כלום יש עבד שמוכיח את רבו. פסוק שלישי, ברית קראתי לעיניי ומה אתבונן על בתולה, שהוא לא היה מסתכל על אנשים. אומר רובה, איהו באחרניתה, הבח מוחק את האפרה לפומי, הוא לא הסתכל על נשים אחרות,
אבל אברהם אפילו בדידי לא הסתכל. נכתיב, הנה, נא ידעתי כי שאיפת מראית מכלל, דמי קורא שבהתחלה לא אוהב יודע לו. קלה ענן וילך, כן? יורד שאול לא יעלה. כמו שענן קלה והולך, כך מי שהולך לקבר לא יעלה. אומר רובה מכאן שכפר יהיו בתחיית המתים. אשר בסערה ישופני והרבה פצעי חינם. אומר רובה איוב בסערה חרף ובסערה ישיבו. בסערה חרף דכתיב אשר בסערה ישופני. ומה ענו לו? אמר לפניו ריבונו של עולם שם, הרוח סערה עברה לפניך ונתחלף לך בין איוב לאויב. בלבלת באותיות, נראה לך שאני אויב? זאת אומרת, מה הוא טוען? הקשבוך הוא לא שם לב. בסערה ישיבו הוא. נרטיב היה אנשם את איוב מן הסערה ויומר, אזונה כגבר חלציך, ישלחה ועודייני. מבאר את הגמרא, אמר לו, הרבה נימים בראתי באדם, הרבה שערות. וכל נימה ונימה בראתי לגומה בפני עצמה שלו, יהיו שתיים יונקות מגומה אחת. שילמלא שתיים יונקות מגומה אחת, מחשיכות מאור עיניו של אדם. בין גומה לגומה לא נתחלף לי, בין איוב לאויב נתחלף לי. עוד דוגמה. מי פילג לשטף תעלה? הרבה טיפין בראתי באבים, וכל טיפה וטיפה בראתי לה דפוס בפני עצמה, כדי שלא יהיו שתי טיפות יוצאות מדפוס אחד. שאלמנה שתי טיפות יוצאות מדפוס אחד, מטשטשות את הארץ, מוצאות את הארץ כמו טיט, ואינה מוציאה פירות. אז בין טיפה לטיפה לא נתחלף לי, בין איוב לאויב נתחלף לי? מה עם השמדה הייתי עלה לשני דפוסי? אמר רבי ברשילי דכתיב אצל אליהו, ויעס תעלה כבית צאתיים זרע שם סביב למזבח. המשך הפסוק, מי פילג לשטף תעלה ודרך לחזיז קולות הרבה. קולות בראתי באבים, וכל קול וקול בראתי לו שביל בפני עצמו, כדי שלא יראו שתי קולות יוצאות משביל אחד. שילמלא שתי קולות יוצאות משביל אחד, מחריבין את כל העולם. בין קול לקול לא נתחלף לי, בין איוב לאויב נתחלף לי. אז יש לנו כאן את השערות, את המים ואת הכל. הידעת את לדת יעלי סולה? חולל הילות תשמור? יעלה זו אכזרית על בניה, בשעה שקוראת לילד עולה לראש העה כדי שיפול ממנה הבלד, ייפול וימות. ואני מזמין לנשר שמקבלו בכנפיו ומניחו לפניה. ואלמלא מקדים רגע אחד או מתאחר רגע אחד, מיד מת. בין רגע לרגע לא נתחלף לי, בין איוב לא אוהב להתחייף לי. חולל הילות תשמור, אומרת הגמרא, יעלה זו רחמת צער, בשעה שקוראת ללד אני מזמין לדרכון שמקישה בבית הרחם, ומתרפא ויולדת. ואלמלא מקדים רגע אחד או מאחר רגע אחד, אותו דרכון מיד מתה. בין רגע לרגע לא נתחלף לי, בין איוב לא אוהב להתחייף לי. איוב לא בדעת ידבר, ודבריו לא בהסכם. אומר עובד. מכאן שאין אדם נתפס בשעת צערו. לא כתוב כאן שאיוב ברשע ידבר, אלא לא בדעת ידבר. אנחנו אומרים, אין לו, הוא איבד את דעתו. וישמעו שלושת רעי איוב את כל הרעה הזאת הבאה עליו, ויבואו איש ממקומו, אליפז התימני ובלדד השוחי וצופר הנעמתי, ויוועדו יחדיו לבוא לנות לו ולנחמו. מה הכוונה? מהי ויוועדו יחדיו? אומר רב יהודה, אומר רב מלמד שנכנסו כולם בשער אחד. בתנא בין כל אחד ואחד היה המרחק של 300 פרסה. מינו אבו ידם, מאיפה הם ידעו שהוא בצער? איקן אמר כלי להבו להו. היה לכל אחד כתר כזה, שמצויר עליו את הדמות של שלושת החברים האחרים. וברגע שאחד מהם בצער, הם ראו את הפנים שלו ככה בצער. פרצופו משתנה. ואיקן אמר לא נהבו להו. היה להם עיצים לכל אחד כנגד כל חבר, וכיוון דקמשה, כיוון שאילן קומש אבו ידה שהוא בצער. אומר רוב והיינו דאמרין, שאו חברה כחברה לאיוב, או אוהבים כמו אוהבים של איוב, או מיטוטה. אשר אומר, אם אין לו לאדם אוהבים, נוח לו שימות. ויהי כי החל האדם לרוב על פני אדמה, ובנות יולדו להם. רבי יוחנן אמר, רבייה באה לעולם. זאת אומרת, כשנולדה בת, לפי שממהרת להיות לו זרע. בסימן שיש הרבה זרע בעולם. גם שהבנות מביאות ילדים. ריש לוקיש אמר מריבה. החל האדם לרוב מריבה באה לעולם. אמר לריש לוקיש לרבי יוחנן, לדידוך דה אמרת רבייה באה לעולם. מפני מה לא נכפלו בנותיו של איוב? הרי את כל המתנות, כל הדברים שהיה לאיוב כתוב שנכפלו. למה את הבנות שלו לא כתוב שנהיה לו כפול? אמר לו, נעיד, לא נכפלו בשמות, אבל נכפלו ביופי.
אז המשור רוצה לומר שלפי ריש לוקיש, הבנים והבנות של איוב לא מתו. רק הנערים המשרתים שם היו. והסיבה, אז אומר לו רבי יוחנן, אז למה לא הזכירו אז, את הבנות של איוב החדשות? הזכירו את הבנות החדשות. למה לא הזכירו גם את הישנות? אז הוא אומר לו, כיוון שהחדשות נכפלו ליופי, לכן הזכירו רק אותם. דכתיב, היו לו שבען הבנים ושלוש בנות. ויקרא שם אחת ימימה ושם השנית קציעה ושם השלישית קרן הפוך. ימימה שהייתה דומה ליום. רש"י אומר, ברק החמה. קציעה שהיה ריחן עודף כקציעה. קרן הפוך אמרה דבי רב שילה שדומה לקרנה דקרש. קרנה דקרש, רש"י אומר, שזה מין חיה שקנה המשחירים כמו צבע. אז אם כן, מחייכו עליו במערובת. קרנה דקרש זה לא יופי, לקוטה היא, זה קלקול. אלא אמר רב חיסדה, כקורקה מדרישקה. קורקה מדרישקה זה קורקום שגדל באיזה גינה, יש לו ריח מאוד טוב. אבל תוסות גורסים ככוחה לדרישקה, כמו כחל, מאוד משובח. וזה מה שמובן, מה שהמשך הפסוק, שנאמר, כי תקראי בפוך. אבל לפי רש"י של תוסות, מה זה הפסוק? רב שמעון ברבי, התיילדה לברתה, נולדה לו בת, אבי כחול אשדתה. אמר לו אבוהו, רביעה באה לעולם. כשיש בת, יש הרבה פריון. אמר לי בר כפורו, תנחומים של הבל ניחמך אביך. לטניה, אי אפשר לעולם בלא שכרים ובלא נקבות, אלא אשרי למי שבניו שכרים, אוי לו למי שבניו נקבות. אי אפשר לעולם בלא בשם ובלא בורסי, אשרי מי שאומנותו בוסמי, אוי למי שאומנותו בורסי. זה הוויכוח הזה, אם זה טוב שיש בת, או שזה חיסרון, זה קטנוי. והשם ברך את אברהם בכל, מהי בכל רבי, הוא אומר שלא הייתה לו בת. רבי יהודה אומר שהייתה לו בת, אחרים אומרים, בת הייתה לו לאברהם ובכל שמה. הרבה דרשות על פיסות דורשו פה. רב לוזר המודעי אומר, הסתגנינות הייתה בליבו של אברהם אבינו, שכל מלכי מזרח ומערב משכימים לפתחו. היו באים להתייעץ איתו, הסתגנינות רש"י אומר, חוזה בכוכבים. רב שמעון בן יוחאי אומר, אבן טובה הייתה תלויה בצווארו של אברהם אבינו, שכל חולה הרואה אותו מיד מתרפל. תוספות שואלים, הרי בגמרא בבומציא אמרנו שלא היו חולים בכלל עד יעקב אבינו. אז תוספות אומרים, חודש של מיטה לא היה. ובשעה שנפטר אברהם אבינו מן העולם, תלאה הקדוש ברוך הוא בגלגל חמה. אמר רבה יענו דאמרי אין שהיד לי יוימי עלה היום, איש צהריים, היד לי קציר הלך החולי. דובר אחר, שלום הרדי, סב בימיו, זה הבקול. פירוש חמישי, דבר אחר שעשה ישמעאל תשובה בימיו. שלום הרד עשיו בימיו מנולון דכתיבה יבוא עשיו מן השדה והוא עייף. איזה יום זה היה ותנה אותו היום נפטר אברהם אבינו ועשה יעקב אבינו תבשיל של הדשים לנחם את יצחק אביו. ולמה דווקא הדשים? אמר במערו ובשמי דרה ובאמור אימה הדשה זו אין לה פה. רש"י אומר כמו של הפול, ושאר מתניי קטניות יש להם סדק, יש להם פה. אז הדשה אין לה פה. אף אבל אין לו פה. זאת אומרת הוא יושב ודומם. דבר אחר, מה הדשה זו מגולגלת? אף הבהילות מגלגלת ומחזרת על באי עולם. מהי בעיניי? מה ההבדל בין שתי הפירושים? היא כבעיניי ולניחום בביה בביצים. לפי השיטה שאין לזה פה, גם לביצים אין פה. לפי השיטה של מגולגלת, ביצה היא לא מגולגלת. וכופר, אומרת הגמרא, עומר רבי יוחנן, חמש עבירות עבר אותו רשע, עשיו, באותו היום. בעל נערה מאורסה והרג את הנפש וכפר בעיקר וכפר בתחיית המתים ושט היינו ביזה את הבכורה. בעל נערה מאורסה כתיבה חווה יבוא עשיו מן השדה וכתיבה סתם כי בשדה מצאה בנערה מאורסה. הרג את הנפש כתיבה חווה עייף וכתיבה תם אוי נא לי כי עייפה נפשי להורגים. וכפר בעיקר כתיבה חווה למה זה לי וכתיבה תם זה לי וענווהו אמר למה זה? כפר בתחיית המתים דכתיב הנה אנוכי הולך למות. אז מה אם אתה הולך למות? תקום בתחיית המתים. הוא כפר בזה. ושט את הבכורה דכתיב ההיא וזה סב את הבכורה. ומאיפה יודעים שעשה ישמעאל תשובה בימיו של אברהם אבינו? מנהלה. כי הוד הרבינה ורב חמי ברבוזי אבויית וקמי דרובה וקום אינם למרובה. אמר לו רבינה לרב חמי ברבוזי, ודאי דאמריתו כל מיטה
הבך מוסיף משמי לרב יוסי, כל מיטה שיש בה גבייה, זוהי מיטתם של צדיקים, זה נכון? אמר לו אין. אז הוא שואל, והדור המבול גם כתוב שם גבייה. אמר לו, ענן גבייה ואסיפה, כה אמרים לב, ויגבה וימת ויעשה. אז הוא שואל, והישמעאל דקתי בגבייה ואסיפה. עד האחי יתאר בו רובה. אמר לו, דרדקי, צעירים, אחי אמר רב יוחנן, ישמעאל עשה תשובה בחיי אבי. ולכן כתוב, ויגבה ויאסף. מי איפה יודעים? שנאמר, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו. למה הוא יקדים, למה יצחק מוקדם לישמעאל? הרי ישמעאל היה יותר מבוגר. אלא בגלל שישמעאל עשה תשובה, הוא עשה כבוד, והוא נתן ליצחק להיות לפניו. זאת אומרת, מי אמר, ודילמד דרך חוכמתן כחשב לו. התורה מחשיבה אותם דרך החוכמה, יצחק היה יותר חוכם, לכן התורה מחשיבה אותו קודם. אז אומרת המראה, אלא מעתה, ויקברו אותו את יצחק, עשיו ויעקב בניו. מה הייתה המלוכה שלו דרך חוכמתה? סימן שהתורה מקפידה על סדר, על סדר הכבוד שכיבדו אחד את השני. ועשיו הבכור לא כיבד את יעקב. אלא מדאג דמה, מזה שישמעאל הקדים לעצמו את יצחק, הדבור האדברה, הוא הוליך אותו לפניו, ומדאג דמה, שמע מינו, שובה עבד בימיו של אברהם אבינו. עד כאן דף ט"ז.